אחרי שסיים את הברכות, מדליק את הנר הראשון. מהו הנר הראשון בלילה הראשון? זה הנר הימני קיצוני. מדליק את הנר הימני. ולאחר מכן את השמש. ולא ידליק את השמש ראשון. כי על השמש לא בירכנו. לכן ידליק את הנר, לאחר מכן את השמש. תמיד קודם כל את הנרות עצמם. אם בלילה השנית שתי הנרות ואחר כך את השמש. וכן על זה הדרך. בלילה השלישי שלושה נרות ואחרי זה שמש. וכן על זה הדרך. צריך לשים שמן בחנוכיה כדי שיהיו של חצי שעה. אם שם פחות, יש לו בעיה שהוא נכנס לחשש ברכה לבטלה. לכן ישים חצי שעה לפחות. ואם שם נרות, עדיף לכתחילה, אמרנו להחמיר, לשים שמן כדי שיהיה דומה למקדש. כי בית המקדש היה נעשה בשמן, ואם יכול בשמן זית, עוד יותר טוב. זאת אומרת, העדיפות היא כזאת, הכי טוב שמן זית, לאחר מכן שמן מכל הסוגים, קנולה, שומשומן, שמן גוזים, גוזים, שמן חמניות, לא משנה. ואחרון בתור זה נרות. למה שמן קנולה עדיף מנרות? כי בבית המקדש היה שמן. העדיפות הכי גדולה זה שמן זית, כיוון שזה היה ממש כמו במקדש, זה שמן זית. אז כמו שאמרנו, אם זה נרות השיסים, נרות גדולים שדולקים חצי שעה. ואם זה בליל שבת, אז צריך לשים שיעור של שעה בערב שבת. למה? צריך לדלוק את השיעור של החצי שעה הראשונה עד השקיעה, עד הצאת הכוכבים, ומצאת הכוכבים עוד חצי שעה, בסך הכל שעה. כן, צריך אז, כמו שאמרנו, שיהיה לנו תמיד שיעור בחנוכיה. עכשיו, אדם שרואה שאין לו מספיק שמן. אין לו מספיק שמן. אז תמיד, קודם כל, צריך לשים שמן בנר של הלילה הזה, שחצי שעה. אחר כך מה שנשאר, תחלק לשאר הנרות. שאר הנרות לא אכפת לי אם לא ידליקו חצי שעה. הם לא עיקר המצווה. תראו לעצמכם בלילה השמיני, אני רואה שהשמן הוא מועט, ואם אני חלק אותו לכולם, לא יהיה חצי שעה באף אחד, הוא לא יוצא דחובה בכלל. לכן ידליק קודם כל את השמן. הרי מן הדין מספיק נר אחד. ימלא את הנר של החיוב של הלילה, שמן, כשיהיו חצי שעה. ומה שנשאר, תחלק לכל השאר. כי מצידי גם אל תדליק את השאר. אני לא אומר מצידי סתם. ודאי תמיד תדליק גם את השאר, כי זה נרות הידור ויש להם חשיבות. אבל יחסית לנר המצווה, אין להם חשיבות כמותו. לכן ידליק, קודם כל יראה שיש לו שיעור בנר הידור, בנר החובה. לאחר מכן נרות הידור. מי זה נר החובה? תמיד הנר החדש שנתווסף בלילה הבא. הרי בלילה הבא, אם זו החנוכיה, אתמול הדלקתי את הימני הזה, אני מדבר ימין בכיוון שלי, הימני הזה, מחר אני שם נר פה חדש, ואני מתחיל ממנו חזרה לשם, שמאלה. זאת אומרת, אני מדליק כמו כתב אנגלית, משמאל לימין. כן? כך מדליקים את נרות החנוכה. וכבר אמרנו שכדאי להדליק ויחזיק ביד לא גפורים, אלא נר, שידליק אותו, לפני שהוא מברך, הוא דולק בידו, סיים, מיד עובר להדלקה, משאיר גפורים, נדלק, לא נדלק, נכבה, עד שידליק עוד אחד, נהיה הרבה הפסקים. הכי טוב, יש לך נר ביד דולק, במינו אתה מדליק את כל הנרות. איך? איזה מציד של סיגריות? זה לא נוח, זה איך אתה יכול לעסק ככה, זה שורף לך את האצבעות. בשביל מה להתעסק עם דברים כאלה? אם יש מציד כמו של האלה, של הרובה הזה, כמו של הגז וזה ארוך, בסדר. אבל עוד הפעם, אם יכול להדליק עם נר, זה הכי קל והכי פשוט, לא צריך להתעסק, כן גז, לא גז, כן ניצוץ, לא ניצוץ, פשוט, הנר דולק ואתה יכול להדליק את שעת כל הנרות. כמה זמן צריך לראות את הנרות דולקות? חצי שעה. אז בחצי שעה הנרות הללו קודש שם ואין הרשות להשתמש בהם. אסור להשתמש בנרות שום תשמיש, לא להעביר מהם מאש לאש. אפילו נר מנר בתוך החנוכיה אסור לי להדליק. זאת אומרת ככה, אני באמצע הדלקת הנרות, למשל בוא נגיד לילה חמישי. הדלקתי את הנר החובה, הדלקתי את הנר ההידור הראשון, באתי להדליק את הנר השלישי, חיבר לי הגפרור. אני רוצה להדליק את הגפרור מהנר שקודם, אסור. למה? הגפרור הזה מה הוא? חול. איך תדליק גפרור של חול מנר של קודש? זה אסור. לכן מה צריך לעשות? ידליק גפרור חדש. מה שכן הגמרא התירה זה למשוך פתילה לפתילה. מי יעשה דברים כאלה היום? את הפתילה עצמה תמשוך, תדליק איתה. מי יעשה דבר כזה? אף אחד לא יעשה. לכן צריך להדליק גפרור חדש. הנרות של ההידור גם בהם יש קדושה. אמנם שזה קדושה. לא כמו נר החובה, אבל עדיין יש בהם קדושה ואסור ליהנות מכל הנרות כי כולם יוחדו לנרות חנוכה. לכן, אני מדליק את הנרות, אף פעם לא מדליק מנר לנר.
דהיינו על ידי גפור, על ידי כינסה כלשון הגמרא. מדליק את כולם, לאחר שהדלקתי נר אחד, כבר לא צריך לחכות, נגיד בלילה השמיני לכל שמונה נרות. איך שהדלקת את הנר הראשון כבר מותר לך. עכשיו, שמדליקים צריכים לשים לב, גם בנרות שבת, צריך להדליק רוב היוצא מן הפתילה. בעלותיך את הנרות, צריך להדליק עד שתהיה עליו, השלהבת עולה מאליה. כך נאמר אצל אהרון הכהן. כן? אז יש כאלה מדליקים את הקצה העליון של הנר ועוברים לנר הבא. זה לא נכון, צריך להגיד לאישה גם בנרות שבת, יש פוסקים שאומרים שזה ברכה לבטלה עד כדי כך. לכן להחזיק את הגפרור על הפתיל, עד שאני לא רואה שהוא בוער ממש. כולו, אני לא עובר לנר הבא. לפחות בנר הראשון. ואם אפשר, יעשה בכולם ככה. יעבור אחד אחד. אני לא ממהר, אני מחזיק את הנר, רואה שהוא נדלק, כולו עובר לבבתו. כולו עובר לבבתו. לא צריך למהר, רוצה, הוא רק לסופגני הזה. יאללה, שידלקו, יאללה. סופגניות נאכל גם לרוב. זה כל החנוכה שלנו, הבטן שלנו. הרב, שאלה, מה קורה אם נר נופל, מגיד נופל? החמן הוא יקים גם מצוגת דוד הנופלת. נופל, נופל, מה קרה? תחזיר אותו. יש לנו כלל שאומר, קוותה אין זקוק לה. אפילו אם אני הדלקתי את הנרות ומן הדין הם צריכים לדלוק חצי שעה, ופתאום אתה רואה שנר אחד או שניים, אפילו כולם נכבו, יצאת ידי חובה. רק כתוב בהלכה שמן הידור ומן החשיבות תדליק אותם עוד הפעם, בלי ברכה כמובן. הבנת? זה מה שצריך לעשות. רב, אתה אפשר לדבר? מאיזה רגע? כאילו הנרות הללו, זה? תראה, אחרי שהדלקת כבר נר אחד, ודאי שמן הדין כבר חלה הברכה. אבל מן הראוי לא לדבר, עד שהאדם יסיים להדליק את כל הנרות, לא ידבר, מה יש לדבר? כן, יסיים את הדלקת הנרות, ואם אפשר יאמר יושב בסנטר העליון כולל, והיא נועם השם אלוקינו. אתה יכול להתחיל להגיד הנרות הללו ו... אחרי נר הראשון. אחרי שהדלקת הנר הראשון, כולו בוער, עברת לשני, כבר יכול להגיד הנרות הללו כל השני, ולמשות שתמש בהם וכו'. כך צריך לעשות. עכשיו, צריכים לדעת שצריך להדליק נרות חנוכה. אמרנו צריך להדליק בזמן, צריך להדליק אותם בזמן, לא יתעכב. יש כאלה הולכים, באים, יש להם זמן, למה? תדליק בתוך החצי שעה, לכתחילה בתחילת החצי שעה. גם אם לא תספקת בתחילת החצי שעה, גם זה, נגיד, מחמש עד חמש וחצי זה הזמן. זה הזמן המודר שצריך להדליק. גם לא הספקת בחמש, והספקת בחמש ורבע, אתה עדיין בתוך החצי שעה, זה טוב. אבל יש כאלה מחכים לשש, שבע, הוא נוסע להורים שלו, יש לו זמן. למה אתה עושה ככה? זה לא טוב. דעת הרמב״ם בכלל, ברכתו ברכה לבטלה. אמנם שאין הלכה, כן, ודיעבד זה בסדר. אבל למה צריך להיות דיעבד? מי רוצה להיות דיעבד? אף אחד לא רוצה להיות דיעבד. אתה רוצה לגור בדירה דיעבד ולקבל משכורת דיעבד? זה אף אחד לא רוצה. רוצה כמו שצריך, תעשה גם מצוות דיעבד. ראיתי היום בספר הכל בו, אחד מהראשונים. הוא כותב ככה, אומר, מובא בירושלמי. שזה אלי וענווהו התנהל לפניו במצוות, אמר הקדוש ברוך הוא, בני, המצוות הם השלוחים שלי, הוא שלוחו כמותו, ממילא המצווה היא כמוני, אם כיבדת את המצווה, כאילו כיבדת אותי, ואם בזית את המצווה, כאילו בזית אותי, מביא לה לרעיון, למה אדם מבזלזל במצווה? מוריח את הזמן, רוץ הביתה, אפילו לאכול לפני הדלקת נרות אסור, אפילו ללמוד תורה אסור, אסור כלום, אסור להתעסק בשום עסק, כיוון שהגיע הזמן, חצי שעה לפני זה כבר אסור. מה אסור לאכול? אסור לאכול סעודת קבע. מה נקרא סעודת קבע? אפילו עוגה, שיעור מ-54 גרם ומעלה, אסור לאכול. אורז, דגים, דברים כאלה, כן מותר. אבל עוד הפעם, למה שמה יגרר וישכח וימשוך את הזמן? למה תמשוך את הזמן? תעשה את זה כמו שצריך. הרב, אם אני מדליק בעבודה, אני מברך והכל, נגיד, הוציח לי מדי חובה. אנחנו יודעים שלא ידליקו בבית שלהם. הם לא יוצאים מדי חובה, בעבודה לא יוצאים מדי חובה, ובעבודה אין דבר כזה להדליק נרות. אלא אם כן יש שם בית הכנסת. אז אפשר להדליק נרות בית הכנסת, אבל להדליק בעבודה, אף אחד לא יוצא מדי חובה, זה לא קידוש. אנשים חושבים, עושים נרות הזה, מוציא אחרים מדי חובה, זה ממש לא נכון. אם גם יש יותר מעשרה אנשים בעבודה, וזה כן פרסום? שיהיה גם 700, זה לא עוזר. זה לא נתקן שם, אפילו בית כנסת זה חידוש, שהראשונים מתפלים על החידוש הזה, איך מדליקים בבית הכנסת. אז הבו את זה לא להוסיף עלה, מאיפה? מה פתאום בעבודה להדליק נרות? לכן אם יש שם בית כנסת, מצוין, וגם זה, בית הכנסת יש כאלה מתפעלים מנחה בשעה אחד, מדליקים נרות בשעה אחד ומברכים. זה ברכה לבטלה לכולי עלמא, בשעה כזאת להדליק נרות. יש כאלה הולכים לגן של הילדים, עושים מסיבת חנוכה,
והאבא עומד בבוקר, הגולם הזה עומד במעגל ומברך. מה זה השטויות הללו? תגיד לי, לא זה מסיבה. מה זה מסיבה? מה זה ברכות? זה בדיחה? לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, זה איסור דאורייתא. בכל העולם מזדעזע שבשעה שיצא הדיברה הזאת. מה זה ככה, לשאת שם שמיים? מה זה בדיחה? רוצה שיגיד, ברוך אתה השם, אין לי בעיה. אבל להגיד שם שמיים, דבר שלוש ברכות, מטורפים. זה דברים שלא יעלו על הדעת. כי בני חנוכה אי אפשר להוציא אף אחד ידי חובה, זה לא קידוש. בני חנוכה אפשר להוציא ידי חובה רק את בני ביתו, או אכסנאי שמתחסן אצלו על ידי משתתף בפרוטות. או חידוש של הראשונים שבית הכנסת כן מוציא ידי חובה את אותם אורחים שאין להם בית, אז שם הם יוצאים ידי חובה. אבל במקום אחר, בעוד אחד שיש לו בית, אין דבר כזה להוציא אותו ידי חובה. מה? ברכה לבטלה. גם בערב בעבודה. גם בערב בעבודה. הרב חידש חידוש... שעל זה גם יש מחלוקת במסיבות שנערכות, אם אפשר לברך ויש שם רוב עם, אז אומר הרב, מכיוון שיש שם דברי תורה ויש שם קידוש השם וכולי, אז אפשר לברך, אפשר כן, אז זה גם, זה לא פשוט, זה חתיכת סיפור. כן. כן. לכן, זה צריך לדעת, יש הרבה פעמים, אמרתי לכם גם, כבר כמה פעמים, שכאלה אומרים, אנחנו היום, כל המשפחה מדליקים נרות אצל אבא. מה זה הבדיחה הזאת? מה זה הבדיחות האלה? מה זה קידוש? אבא שלך מדליק נרות, יבושם לו. וגם אם אבא שלך מכבד אותך להדליק, אתה שלוחו שלו כדי להוציא אותו ידי חובה. אבל אתה לא יצאת ידי חובה בדלקת נרות אבא, אתה חוזר עוד מעט הביתה. בישלמה מילא אם היית יושן בבית של אבא שלך, היית יוצא מדין אכסנאי, אני מבין. אבל אתה עוד מעט חוזר הביתה שלך, מי יתיר לך? לפני שתצא לבית של אבא, לאכול סופגניות ולביבות, ולביבה מעופרת יצוקה, מה אכפת לי מה תעשה? בבית שלך תדליק, אחרי זה תצא לאבא שלך. מה אכפת לי לאן תצא? סבתא שלך לאן שאתה רוצה. קודם כל תצא ידי חובת המצווה. אחר כך כל המסיבות וכל הסיפורים. קודם כל תצא ידי חובה. מה? האופציה של הבית זה בסוף היום, שאתה בא בסוף. לפני זה אתה עושה את כל הסיבורים, ושלוחו של אדם אצל 4-5 אנשים. לא הבנתי. השבית בסוף זה התחנה האחרונה, אבל לפני זה אתה שליח אצל 4-5 אנשים שבוקשים ש... ולמה לא לעשות את התחנה האחרונה אצלהם? למה לא להתחיל מהבית, מהחיוב שלך? בטח שיש בזה בעיה. קודם כל תצא ידי חובת המצווה שלך, אחר כך תדאג לאחרים. קודם כל אני, ואין אני למי לי. הרב, אבל רגע, לפעמים ראיתי כמה פעמים שחבדיקים, שנכנסים נגיד למרפאה, ובאים מדליקים שם... אנחנו לא חבדניקים. לא, אז אתה כבר לענות עליכם, אמן? אבל עכשיו הוא נכנס, אומר לי, אני רוצה להדליק לכם... אני לא עונה אמן על דבר כזה, זה בשבילנו ברכה לבטלה גמורה. בוודאי. החבדניקים יש להם כל מיני דברים אחרים שאנחנו לא... זיכוי הרבים זה טוב. יש להם הוראה של הרבי שלהם, אני לא חבדניק, מה אני אעשה? יש לנו שולחן ערוך, אני לא יודע מה זה חבד, אני יודע שולחן ערוך. לא, אני מחרים, אמן. כן, טוב, בסייעתא דשמיא, בעזרת השם, בלי נדר נספיק עוד, רק אני רק רוצה לומר דבר אחר, שיש דין שהרבה פעמים אנשים שמעו אותו ולא שמים לב לזה, לפעמים אדם מגיע מאוחר בלילה. כולם נוחרים שם. המגן אברהם כתב שחייב להעיר שניים או שלושה מבני הבית כדי שהם ישמעו את הברכות, ואם לא, ידליק בלא ברכה. אבל, חלקו עליו, מה זה? למה? בגלל מה? אני בעצמי, בשבילי זה לא פרסומי ניסה. והראיה, מרן פסק בשולחן ערוך יהודי שנמצא, מה, אדם שגר לבדו, מה, הוא לא מדליק נרות חנוכה? אדם שנמצא בכפר של גויים, אפילו שאשתו מדליקה בבית, כיוון שאין סביבו נרות, מדליק ומברך. מרן שולחן ערוך פסק את זה להנחה. אז למה פה שלא יברך? לכן פסק מרן הרב עובדיה, אפילו בזמן כזה יברך לעצמו בלי שום בעיה. את כל הברכות כולם. אם זה בלילה הראשון שלושה ברכות, שער הלילות שני ברכות, ודאי. זה ודאי כך. וככה הדין. וגם אדם שהגיע הביתה לפנות בוקר, עד מתי אפשר להדליק עד עלות השחר? הגיע 10 דקות לפני עלות השחר, 15 דקות לפני עלות השחר. תגידו לי עכשיו שהוא ידליק נרות, ידלק חצי שעה? איך? 15 דקות כבר הגיע עמוד השחר, אחרי זה כבר לא שווה גרוש. מה הדין? הרב ווזנר עליו השלום פסק במפורש, והרב עובדיה הביא אותו להלכה, שגם פה יכול לדליק עם ברכה. ולכן, זה מדויק גם לשמוע שולחן ערוך. עד עלות השחר. לכן יכול להדליק אפילו שנשאר קרב השעה, כיוון שבזמן שהוא עומד זה בסדר, מדליק, מה אכפת לי שאין חצי שעה? יש לי את הזמן שלי. אותו דבר הרב שאל מה יהיה הדין אדם ששם שמן בנרות של החנוכה, והוא בא והוא לתקוע באיזה אמצע שום מקום, לא משנה, אין חנויות, אין כלום. אל תשאלו אותי למה, זה מה יש. יש לו עכשיו שמן רק לנר אחד, ו...
ספק גדול אם זה ידלק חצי שעה או לא. הוא לא יודע אם יש פה כמות של חצי שעה. האם יכול להדליק עם ברכה או לא? אומר הרב, יש כאן ספק, ספקה, שיכול, אם רוצה, אם ירצה יברך. זה הלשון שלו, הוא לא כתב. אם ירצה יכול לברך, אומר הרב. למה ספק ספקה? ספק אחד, שמה זה כן יש בזה שהוא. ספק שני, שמה הלכה כמאן דאמר, שבאמת זה לא נאמר לשיעורה, אלא זה נאמר רק די לא הדליק מדליק, בלשון הגמרא השני. לכן אומר הרב, אפשר. מה תגידו לי, אומר הרב, לא עושים ספק ספקה בברכות? אומר הרב, מתי לא עושים ספק ספקה בברכות? מתי שספק בברכה? שיש ספק בדין? כן עושים ספק ספקה בברכות. פה ספק בדין, שמהלך הקימן דאמר, שזה די לא הדליק מדליק. ולכן בגלל זה, גם במצב כזה אומר הרב, מי שרוצה להדליק, ודאי שיש לו ממש יסור.